לגדול בידיים טובות. בסוף הכל הופך פשוט מאוד. אני מרגבניה, אני מרגבניה, אני שמח וקרח. אני מר, אני מר עגבניה. יובל המבולבל מרגבניה. בשם כל המזל טובים, למה יובל לא מגיע כבר? דווקא ביום ההולדת שלו הוא מאחר. מי מאחר? יובל! יובל! מזל טוב! מזל טוב, מזל טוב! למי יש יום הולדת? למי יש יום הולדת, הוא שואל. כאילו שאתה לא יודע. היום יש יום הולדת ל... מזל טוב! אוי, פרופסור, איך לא ידעתי? לא קניתי לך שום דבר, אני באמת מצטער. לא נורא, לא נורא, לא נורא. מה פתאום מצטער? מה פתאום לי? אין לי שום יום הולדת. למי יש יום הולדת? למי יש יום הולדת? למי יש יום הולדת? למי יש יום הולדת? שאלה טובה. אני אגיד לך למי יש יום הולדת. היום יש יום הולדת ל... לך! לי? רגע, היום זה כבר בעוד חודשיים? לא, אני כמעט בטוח שהיום זה היום. אז אין לי שום יום הולדת. היום הולדת שלי זה בעוד חודשיים. באמת? אוף, כל כך חבל. באמת, חבל. אילו היה להיום יום הולדת, היו תולים לי בלונים ומכינים לי שלט ועושים לי הפתעה. רגע, יש פה בלונים, יש כאן שלט, ואתה הפתעת אותי. נכון, וגם המצאתי לך המצאה נפלאה כמתנה. מתנה? אז מה זה משנה אם זה היום או בעוד חודשיים? בוא נחגוג לי יום הולדת בלי יום הולדת. צודק, יובל, שיהיה לך אין יום הולדת שמח. תודה רבה, פרופסור. איזו מתנה, איזה כיף. הבאת לי במתנה... דלי? זהו לא דלי, יובל. זהו התספורון. תספורון? מה הוא סופר? הוא לא סופר, הוא מספר. איזה סיפור? הוא לא מספר סיפור, הוא מספר שיער. מה? יובל, שים לב. נפלא, זה עובד. מה עובד? אני לא מרגיש שום דבר. שיער, שיער, הרבה שיער. בהחלט. אם אתה מעדיף לספור את אחרת, אז בבקשה. הרבה יותר טוב. תגיד, פרופסור, אני יפה. בהחלט, ואפילו מאוד. רגע, אני יפה או יפה מאוד? באמת, אל תהיה מטופש. מה? מה קרה, פרופסור? חדשות! שלום לכם, וברוכים הצופים בחדשות הגבעה. והיום בחדשות, צרה צרורה. דל בלי מזל לא מוכן לצאת מהמיטה. הוא רוצה להמשיך לישון, אף שהוא מאחר לפגישה חשובה. קום גל, קום, קום, כבר מאוחר. לא קם. זה מזכיר לי את הבוקר ההוא שניסיתי להעיר את שברית, הקיפודה שלי. שברית, קומי! קומי! אכן צרה צרורה. גל בלי מזל לא רוצה לקום מהמיטה. אבל זו משימה קלה עבור... מר עגבניה. מר עגבניה. בהצלחה, יובל! אוי! אל תשכח את התספורון!
להתראות, פרופסור! להתראות! אני מרק ועניה, אני מרק ועניה, אני שמח וקרח, אני מרק ועניה. התעורר סוף סוף. קם, ואפילו הגיע בזמן לפגישה החשובה. והכל בזכות מר עגבנייה. תודה לך, מר עגבנייה. מי שלא תהיה. כמו שדוד זיקרי הספר אומר, תחפפי לו את השיער, אני כבר חוזר. נכון, יובל? יובל? אני לא יודע, התסרוקת הזאת עושה את הפנים שלי עגולות, אבל התסרוקת הקודמת הוציאה יותר אור לפנים. אוי, לא. יצרתי מפלצת תסרוקות. תגיד, פרופסור, מה יותר יפה לי? שביל בצד, שביל באמצע או פזור? קרחת. קרחת! איך לא חשבתי על זה קודם? וזה יפה מאוד.